שלום חברים, היום אנחנו נלמד איך להפעיל אלמנטור פרו דרך הממשק של וורדפרס על ידי רישיון ולא על ידי כניסה לחשבון. אז בעצם היום אתם רואים זה מה שאנחנו רוצים להגיע אליו. השאלה איך מגיעים לשם, כי כשאנחנו נלחץ אלמנטור ואז נלחץ פה על רישיון, אנחנו נראה את הדף הבא. אנחנו נראה את הדף הזה. ועכשיו שנלחץ על להתחבר ואפל, הוא ייתן לנו אפשרות יחידה רק להתחבר ליוזר. אז האופציה, בשביל להגיע לאופציה של להפעיל רישיון, הם לא נחמדים, הם לא נותנים את זה פה. אנחנו נצטרך פה להוסיף בקישור, כאן למעלה, נצטרך להוסיף את המילים הבאות. את המילים האלו. הוספנו בעצם את הסימן end, מה שנמצא במקש 5, אם לוחצים shift 5. מוד שווה מנואלי. כמובן אתם יכולים להעתיק את זה בבת אחת, אני אשים לכם את זה בדיסקריפשן. ונלחץ Enter. והנה הגענו להפעלה הידנית. מזינים את הרישיון. ובזה סיימנו. יום טוב חברים.